Oui, Ofe. Asitia Hana. Manach Noraim. Hevel Rishon. Hevel Shini. Mishkolet. Shemishkala MG. Zavit Alpha. זווית בטא. מה תרה? למצוא מתיחות בחבל ראשון ובחבל השני. יפה. נקודה במצב מנוחה. זאת אומרת, יש כוח ששווה לכוח הכובד. בסדר, מה עושים? לוקחים סרגל. הופ. מה עכשיו? מקביל לחבל הזה. הופה. אז קיבלתי. הנה. זה T2 וזה T1. זהו. מה זה? T1. קוסינוס אלפא. מה זה? T2 קוסינוס בטא. הופ, כוח הזה, הנה הוא. אני לא יכול לכתוב פה, אז אני ארשום בצד. הנה כוח הזה, כוח, הנה כוח הזה, זה רכיב של כוח המתיחות T1 לציר Y. אני רושם אותו פה. T1 סינוס אלפא. שימו לב. הופ. מכאן עד כאן, מה זה? הנה. זה T2 סינוס בטא. זאת אומרת, בכיוון של ציר ה-Y כלפי מעלה פועלים כוחות. כוח T1 סינוס אלפא רכיב כוח המתיחות T1 לציר Y ו-T2 סינוס בטא רכיב כוח המתיחות T2 לציר Y. זהו. מתחילים. ציר X. מה יש אצלנו? T2 קוסינוס בטא. מה בכיוון? נגד ציר ה-X? T1
תיחד קוסינוס אלפא כחות האלה, תיחד קוסינוס אלפא שווה תשתיים קוסינוס בטא. תיחד קוסינוס אלפא. עוברים לציר וי. בציר וי יש mg ושתי כחות תיחד סינוס אלפא ותשתיים סינוס בטא. אוקיי. יש המון אפשרויות לפתרון של המשוואות. אבל מה אנחנו יודעים? שסינוס חלקי קוסינוס זה טנגנס. יש פה סינוס אלפא, פה קוסינוס אלפא. שימו לב מה אני אעשה. זה משוואה מספר 1. זה משוואה מספר 2. אז אני רושם משוואה כאילו 2 א'. אני רושם mg ו-t2 סינוס בטא, אני מעביר באגף הזה. מה נשאר באגף? הימני. נשאר t1 סינוס אלפא. עכשיו אני רושם משוואה שנייה. t2 קוסינוס בטא שווה t1 קוסינוס אלפא. בואו לחלק. משוואה ראשונה לשנייה, מה מקבלים? mg מינוס t2 סינוס בטא חלקי t2 קוסינוס בטא שווה t1 סינוס אלפא חלקי t1 קוסינוס אלפא. t1 t1 מצמצמים. חוץ מזה אני יכול לחלק גם כן t2 m1g מינוס t2 סינוס בטא ל-t2 קוסינוס בטא. שימו לב מה מקבלים. מקבלים mg חלקי t2 קוסינוס בטא מינוס t2 סינוס בטא חלקי t2 קוסינוס בטא שווה סינוס חלקי קוסינוס זה טנגנס שווה טן אלפא. וואו, איזה יופי. אני ממשיך פה. שימו לב מה קיבלנו. mg חלקי t2 קוסינוס בטא מינוס t2, t2 מצמצמים, נשאר סינוס חלקי קוסינוס טן בטא. מה נשאר בצד הזה? טן אלפא. זאת אומרת mg חלקי t קוסינוס בטא שווה טן אלפא פלוס טן בטא. מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים t2. יפה. אז מה זה t2? שווה כף חילוק פה mg ופה קוסינוס בטא חלקי, זה מעבירים לכאן, טן אלפא פלוס טן בטא. איזה יופי. מה מצאנו? משוואה מאוד מאוד יפה. מצאתי t2. אם אני יודע t2, אפשר למצוא t1. שימו לב. הנה, t2 קוסינוס בטא שווה t1 קוסינוס אלפא. אז אני רושם במקום t2 mg חלקי קוסינוס בטא טן אלפא פלוס טן בטא. למה אני צריך להכפיל? זה t2, t2 כפול קוסינוס בטא שווה t1 קוסינוס אלפא. הופ הופ. מה נובע מכאן? שימו לב ש-t1 שווה mg
וקוסינוס אלפא הופך לכאן קוסינוס אלפא ופה טן אלפא פלוס טן בטא יפה זאת אומרת מה ההבדל בין T1 ו-T2 זה אותו דבר רק מה חילוב קוסינוסים פה קוסינוס בטא ל-T2 ול-T1 קוסינוס אלפא נגמר סיפור אני מבקש כדי שלהצליח לפתור את הבעיה עוד פעם עוד פעם עוד פעם ואתם תהיו מומחים תודה רבה